שלום לכולם. אחד מהחוקרים המפורסמים בתקופה האחרונה, שמו היה לורנץ. הוא למעשה הגה את רעיון של אפקט הפרפר. מה זאת אומרת אפקט הפרפר? שמעתי שיצא לזה אפילו סרט, אבל אפקט הפרפר, הרעיון של לורנץ אמר שמשק כנפיים של פרפר בברזיל יכול לגרום לסופת טורנדו בארצות הברית. הוא הוכיח את זה על פי כל מיני כלי מידה כאלה ואחרים, אבל אדם שואל את עצמו, מה זה קשור? בגלל שאיזה פרפר משיק כנפיים באיזה חור, יהיה טורנדו בארצות הברית? אבל פה זה יסוד אדיר. שימו לב טוב. אדם עושה פעולה אחת קטנה כמו שהוא משליך אבן לתוך המים. האבן יוצרת גלים, גלים, גלים. אם מטאור נופל ממקום כזה או אחר בקוסמוס, חודר את האטמוספירה והוא מספיק גדול והוא לא נשרף, אם הוא יגיע לתוך האוקיינוס, הוא ייכנס בעוצמה אדירה, שהעוצמה הזאת תיצור גלים, שבהתחלה לא יראו אותם, אבל העוצמה שלהם תתגבר. הם ינועו על פני עשרות או מאות אלפי קילומטר בעוצמה אדירה, עד שפתאום יגיעו לחוף ויתפרצו. ככה לורנץ גילה בעולם הטבע, ככה גם בעולם הרוחני, שישפיע גם על העולם הגשמי, צופים יקרים, שכל מעשה שאנחנו עושים יש לו השלכות. כל מעשה שאנחנו עושים, לטוב או למוטב, יש לו השלכות. משל למה הדבר דומה? לא יודע אם הסיפור הזה היה או לא, אבל נשפוט אחרי זה. אבל המסר ודאי אמיתי. הייתה בחורה אחת, יצאה יום אחד לקניות, עונה למכולת. היא עוברת ככה, הלכה לקנות ביצים, חלב, והיא רואה איזה אדם כזה מסכן, גבר כזה, קצת בדיכאון, אתה יודע, כמו הרבה אנשים כאן בדורנו. היא הולכת, רואה אותו כזה מסכן, כזה אפוף, אז היא מחייכת אליו. אומרת לו, בוקר טוב, אדוני. והיא מחייכת אליו. הוא ראה בחורה מחייכת אליו, קיבל אורות. הוא לא מבין מה היא מחייכת אליו, אבל זה עשה לו כל כך טוב על הלב. שומע, תראה איזה יופי. סתם אישה חייכה עליי, ותראה איך זה מחמם לי את הלב. זאת אומרת שאם אתה עושה משהו טוב לבן אדם, זה מחזק אותו, זה מחיה אותו. והוא אומר, רגע, אולי מישהו עשה לי טובה, ולא שימחתי אותו גם. לא הכרתי לו טובה כמו שצריך. פתאום הוא נזכר שאתמול החבר שלו באמת עשה לו טובה גדולה. הוא מחליט בעקבות הבחורה לשלוח הודעת SMS לחבר שלו, ככה להגיד לו תודה מכל הלב. הוא שולח לו הודעה, משה, תודה רבה רבה על אתמול מה שעזרת לי. משה היה בדיוק אז במסעדה. הוא יושב, מקבל את ההודעת SMS של החבר שלו, תודה רבה רבה על אתמול, מחמם לו את הלב. וואי, תראה איזה גבר יעקב הזה. באמת שלח לי כזו הודעה, חימם לי את הלב. איך שמסיים את הסעודה, הוא קיבל את ההודעה, אז הוא משאיר למלצרית, בעקבות ההתרמות רוח שלו, טיפ של איזה 150 שקל. וואי, 150 שקל. המלצרית רואה את הטיפ, אמומה, איזה יופי. זה היה בדיוק סיום המשמרת שלה. היא יוצאת במסעדה עם לב רחב, עם 150 שקל בכיס לפחות מהטיפ האחרון, והיא אומרת לבורא עולם, וואי, אתה כל כך נתת לי טיפ כזה שמנמן, והיא רואה איזשהו קבצן מסכן. אומרת לו, עליו, אתה לא כל כך חסת, אז זה כמל, אתה חסת בטח לכולם, אני אעזור לו, אני השליחה שלך. היא נותנת לקבצן 50 שקל. הקבצן לא ראה מימיו כל כך הרבה כסף בפעם אחת, 50 שקל, הקבצן אור עיניו. הוא מקפץ, מדלג חזרה הביתה, בדרך הקבצן רואה כלבלב. אומר הקבצן לכלבלב, אתה מסכן, אין לך אף אחד בחיים. בוא, אותי שמחו היום, אני אשמח אותך, בוא אני אקח אותך אליי הביתה, נגור יחדיו בצריפון שלי. הקבצן לקח את הכלבלב הביתה, הם ישנו יחדיו בחדר, מתחת לבניין רב קומות. בלילה הקבצן שלנו נרדם, קצר חשמלי בדירתו. התחיל שריפה, דלקה בכל הצריף של הקבצן שהתחיל לשרוף את כל הדירות מעליו. הקבצן ישן, אבל הכלבלב שהוא הכניס לביתו התעורר, והתחיל לנבוח בקולי קולות, עד שכל הבניין התעורר. כל התושבים ברחו וניצלו. אחת מהדיירות בקומה העליונה הייתה אותה בחורה, שזוכרים בהתחלה, חייכה לאותו עובר אורח ושמחה את ליבו. היא ניצלה בזכות אפקט הפרפר. אף אחד מאיתנו לא יודע מה באמת ההשלכות של המעשים שלו, אבל שווה להשקיע. תחייך, תן מחמאה, זרוק מילה טובה, תעשה מעשה טוב, זה יחזור אליך בגדול כבומרנג. תזכרו, כל מעשה יש לו השלכות. בהצלחה.